שלום לכולם, אני גל פפו, המכונה סבא בובו ג'יפי, ויש לי פה את השקית הזאת שיש בה מלא כלי נגינה. קניתי את זה מחנות שקוראים לה קלימבה. אני אשים קישור למי שרוצה לקנות משם דברים, אז בואו ונתחיל. אוקיי, אז הדבר הראשון שאני יוציא מכאן זה זה. זה. ראיתם? זה עושה קולות של כבשה. כן, בקיצור ממש מגניב. אוקיי, אז הדבר הזה אני אשים אותו פה על הפסנתר. אז הדבר השני שיש לי פה זה זה. רגע, זה. יש לי פה קלימבה. קניתי אותה גם מחנות שקוראים לה קלימבה, יש שם קלימבה. אז אני אנגן לכם פה. תסתכלו, זה קלימבה, מי שלא יודע מה זה, זה כזה משהו שאתה לוחצים ואז עושה ככה. אוקיי, אז המוצר הבא הוא עטוף. זה טוף רעמים, טוף פורקים, לא יודע. מה שזה עושה רעשים כאלה, הופה. וואו, תראו איזה יופי. אני יכול לעשות ככה כל היום. טוב, זאת הזדמנות טובה להזכיר לכם שיש לי גם ערוץ וואטסאפ. מי שרוצה לעקוב אחריי שמה יכול. אז וגם אני שם גם את הקישור לאתר של קלימבה, אם יש להם אתר או מקום, לא משנה, אז תמצאו את החנות הזאת בקישור פה למעלה, תגללו, תצאו מהמסך המלא ושמה. למרות שאם לא ידעתם אפשר גם לא לצאת ובכל זאת לגלגל, זה עדיין יעבוד. זה טריק שאף אחד לא ידע. הנה, סיפרתי לכולם. ביי לכולם. פוסי. אז שלום לכולם, אני סבא בובו ג'יפי. לא, רגע, עוד פעם. לא. היי, אני סבא בובו ג'יפי, המכונה גל פפו, הפוך, לא, סליחה. שלום, כאן סבא בובו ג'יפי. לא סבא בובו ג'יפי, גל המכונה סבא בובו ג'יפי.